8:34, קריית חינוך דרור. חפש תירוץ באפן שיביא לי את החלום, מוציא את האישור להראות לשומר. זה תקף ליום שני רק, ומפה הוא אומר, זה מבאס להיות תקוע בפנים. אני הולך להתחנן לשולי, שולי, בחייאת יא שולי, תבעי פליז אישור לי על הקניון פנטזי. שולי, בחייאת יא שולי, תבעי פליז אישור לי, זה לא לפי הנהלים. 9:02 נכנס לספרייה, הספרנית אומרת, בלי תיקים בבקשה. שוכב על השולחן למרות שאסור. קמתי בשעת 0 ואני די גמור. אני נרדם ופתאום חולם לי מה שהיה, כל השנה חוזר לי. תן תעודת זהות נותן לך, המדריך חופר לך, בהר הרצל מבקרים. תן קזבלן אני נותן לך, רוסטמן קורץ לך, ועפים על החיים. כמה הרצאות היו, אני כבר מתחרפן. איתן חמון היה, וקובי עוז גם כן. באוטובוס נוסעים לשדמות דבורה, עם צ'רקסים עושים סדום ועמורה. טיול, בלגן בטיול, ג'סטנס וגם שינשול, פיתות דרוזיות חופשי. טיול, בלגן בטיול, עבדים בניווט, המורים מתעצבנים. יום גיבוש תחילת שנה, 8:45 בכיתות, מטפס על קיר טיפוס, וואלה הלכו אצבעות. בעוד 3 שעות נתחפף אל הבתים, אבל עד אז לא נסיק את הריקודים. מה חזור י"ח שנה סיימנו, תרחב מהיות עברנו, מוכנים לבגרויות. מה חזור י"ח שנה סיימנו, היחינתה שלנו, עוד 2 עד הסוף.